מקומית במרכז לערב, הטלאול שלנו לרשותכם, גם הדואר האלקטרוני. אתם מוזמנים להגיב ולהציע הצעות בכל נושא. מיד אחרינו בערוץ הראשון, התוכנית מכל מקום. אנחנו מסיימים עם תערוכת היחיד, גן התבונה של האומן הצ'כי, ואצלב ציגלר, שמוצגת גלריה ליטווק. מדובר בחוויה של שיקוף והשתקפות. אנחנו נהיה כאן מחר שוב ב-6 להתראות.